כשחושבים על כמה העולם שלנו השתנה, אפילו רק בתקופת חיינו, זה מפחיד. כמעט כל דבר שהכרנו נראה אחרת. טוב, אולי לא כל דבר. ובכל זאת, אפשר להגיד שהרבה מהמקצועות שאנחנו מכירים היום פשוט לא היו קיימים פעם. אני לא מדבר על התקופה הפרה-היסטורית, כן? בוא נאמר עד לפני כ-15 שנה. ישנם לא מעט מחקרים שמראים שחלק גדול מהמקצועות שאנחנו מכירים כיום פשוט ייעלמו עוד כמה שנים. אבל אתם? אתם כבר בני 22-23, עשיתם דברים, ראיתם עולם, מתחילים את הבלבול הגדול, כמעט מסיימים אותו. אבל אז, בדיוק אז מגיעה המחשבה. טוב, קודם כל נעשה תואר, ואז נראה. ואז נראה? אני מקווה שיש לכם כמה שיקולים יותר הגיוניים. תשמע, זה קרוב לבית, זה גם זול. רק 3 שנים ויש לך תואר. יש שם גם אחלה מזנון! אתם מודעים בכלל להשלכות העתידיות שיש לבחירה שלכם? מה ללמוד? איזה מקצוע? אילו כלים תרכשו לחיים? על איזה נתיב אתם מציבים את הרכבת שלכם? היום זה כבר ברור, אי אפשר להתכחש לזה. זה פשוט מקיף אותנו. כל החידושים הגדולים ביותר, ההמצאות שמשנות לנו את החיים, האנשים שמשנים לנו את החיים, בחרו ללמוד את אחד ממקצועות ההייטק. אז מה זה הייטק? הייטק זה רכב אוטונומי, זה ווייז, פייסבוק, סייבר, טלפונים החכמים, הבתים החכמים, גוגל, אפל, סמסונג, מובילאי. אקסים? יכול להיות, זה כבר תלוי בכם. וגם, ישנו הגיוון, והיצירתיות, והאפשרות להתפתח. תצאו, תמציאו, תשנו את האנושות, רק הדמיון שלכם הוא הגבול. וואו, אוקיי, אוקיי. לבחירת מסלולי הלימוד ולמידע נוסף, היכנסו לאתר המועצה להשכלה גבוהה ולאתרי המוסדות האקדמיים.